שלום לכולן, אנחנו פרשת ראה, סמוך ונראה לראש חודש אלול, ראה ראשי תיבות, ראה אלול הגיע, אלול הגיע, מתחילים סליחות. ובואו נהיה במה שקשור, שמעתי מהרב סופר דבר יפה, ושואלים את השאלה הזאת, כל המפרשים כמעט, למה הפרשה פותחת ראה לשון יחיד ומסיימת בלשון רבים לפניכם? זאת אומרת, חוץ מזה אתה שומע, שתשמעו מה נותן לפניכם, כתוב פה ראה. חוץ מזה, התחלת בלשון יחיד, אז תגיד, תסיים בלשון יחיד, ראה אנוכי נותן לפניך ברכה וקללה. לפניך, אם משה רבנו מדבר ליחיד, אז תגיד, ראה אנוכי נותן לפניך. אבל אם אתה רוצה להגיד בלשון רבים, אז תתחיל מההתחלה בלשון רבים, ראו אנוכי נותן לפניכם. בסדר. השאלה מובנת. זמננו קצר. ניכנס לרמב״ם, הלכות תשובה, זה בספר מדע, הלכות תשובה, פרק ג', ממש בתחילת הפרק. נסביר את העניין הנפלא הזה, למה התורה מתחילה בלשון יחיד, ועוברת לשון רבים, יש לנו דבר חשוב מאוד לעבודת השם, משהו מאוד חשוב, שבן אדם יחשוב את זה ויהיה מונח בתוך זה, כל יום ויום, כל רגע ורגע, מובטח לו בעזרת השם שיתעלה בעבודת השם וביראת שמיים. השם מזכנו בעזרת השם. כך מתחיל הרמב״ם, בואו נקרא. כל אחד ואחד מבני האדם יש לו זכויות ועוונות. משפט המפתח קודם כל, היצר הרמב״ם אומר לנו, מראה לנו, רק את החצי כוס הרקע. אתה לא מוצלח, אתה לא טוב בתפילה, אתה לא טוב בלימוד, אתה לא טוב בצדקה, אתה לא טוב בלשון הרע, הרבה, מראה רק את החסרונות. הרמב"ם אומר, רגע, רגע, אדוני, ברגע שאדם רואה אין משים אדם עצמו רשע, ברגע שאדם חושב שהוא רשע, אז גמרנו. אומר, תשמע, כבר, אני רשע, אין לי תקנה, אין לי תקווה, אלא אם כבר, אכול ושתו, כי מחר למות, בואו נמשיך נהנה, נמשיך לבן כולכים לגיהנום, אז אם כבר נהנה בעולם הזה, אדם כבר מתייאש. לעומת זה, אם יחשוב שהוא צדיק, יתגאה, כנס לו גאווה. אבל צריכים לדעת שלכל בן אדם, אומר הרמב״ם, כל אחד ואחד מבני האדם יש לו זכויות ועוונות. יש לך גם זכויות, רבותיי, יש לנו זכויות. צריכים להתעודד. בדור הזה, כל מצווה שאנחנו עושים, עם כל הניסיונות, עם כל הקשיים, עם כל המלחמות, בסוף מצליחים לעשות מצווה אחת, אנחנו לא יודעים כמה הערך יש לה בשמיים, כמו שאומר באבות רבי נתן, פעם אחת בצער ממאה שלו בצער. אדם עשה מצווה בצער, פעם אחת. לעומת זה, עשה מאה פעמים בלי צער, הפעם הזה שווה יותר. בואו נראה את זה בתוך הרמב״ם. מי שזכויותיו יתרות על עוונותיו צדיק. בואו נראה מי שיש לו יותר, נראה את ההסברים, יש לו יותר מצוות ויותר מצוות מאשר עבירות, תכף נראה בהמשך שזה לא הולך לפי כמויות, אלא לפי איכות. זאת אומרת, יכול להיות מצווה אחת ששקולה כנגד המון עבירות, ויכולה להיות עבירה אחת ששקולה כנגד המון מצוות. זה הכל תלוי איך בורא עולם מודד, לא כמו שאנחנו חושבים, איך אנחנו מודדים, אלא הכל לפי בורא עולם. אז אומר לנו, מי שזכויותיו הם יותר מהעוונות, אז הוא צדיק. מי שעוונותיו יותר, חס וחלילה, על המצוות, אז זה רשע. מחצה למחצה, בינוני. ואומר לרמב״ם, זה לא רק ביחיד, אלא ככה גם כן כל העולם. וכן המדינה, אם היו זכויות כל יושביה מרובות על עוונותיהן, אני צודקת, גם הוא בודק מדינה, כוונה עיר, זה יכול להיות עיר, יכול להיות ארץ וכו'. בודק עיר ועיר. אם הזכויות של כל התושבים, הכוונה בכמות, באיכות, הזכויות הן יותר, אז צדיקים. אם היו עוונותיהם מרובים, הרי זו רשע, וכן כל העולם כולו. אפשר להמשיך עם הגלים, כפר, עיירה, עיר, העיר הגדולה וכו', והמדינה וכו'. נמשיך. שכל זה, אני עברתי להלכה ב', באמצע ההלכה ב', איך עושים את המשקל, מה יותר, זכויות, עבירות. אומר שכל זה אינו לפי מניין הזכויות והעוונות, כמו שאמרנו, אלא לפי גודלם. יש זכויות, יש זכות שהיא כנגד כמה עוונות, שנאמר, יען נמצא בו דבר טוב.
אדם עשה אחת עם כל העבירות, אבל יש בו דבר טוב אחד. הרבה סיפורים יש כאלה, אדם עושה דבר אחד טוב, במסירות נפש, היה להם קושי, והוא בא איזה ניסיונות, ועבדו בזה, ועשו את זה בכזה שמחה, עבירות עשו, אבל היה ממש ככה, לא בשמחה, בעצבות, לא נברו מזה מלאכים רעים, מושלמים, עם ידיים ורגליים מושלמים. אבל את המצווה הוא עשה בכזה שמחה, בכזה חשק, בכזה התלהבות, והיו לו כאלה קשיים, אז המצווה הזאת הבודדת יכולה להכריע את כל העוונות. נמצא בו דבר טוב, אחד יכול להכריע את הבן אדם. ויש עוון אחד שהוא כנגד קו הזכויות, שנאמר וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. עשה הרבה טובות, הרבה זכויות, אבל חטא אחד יכול לאבד הכל, כי לפעמים יש עבירה אחת ששקולה כנגד כל המצוות שהוא עשה. איך זה הולך, רבותיי? איך מודדים דברים כאלה? אז זה תלוי. הרב נותן דוגמה שם בדרשה על עניין של פעם היו הולכים עם חוטים, בציציות היה חוט אחד כחול, ושואלים חז"ל, על מה האדם יענה שוטר? על זה שהוא לא שם חוט לבן, או על זה שהוא לא שם חוט תכלת? היום אנחנו לא שמים, אבל יש כאלה ששמים, אני לא נכנס לנושא הלכתי, אבל רוב העולם נוהג, רוב גדולי העולם פסקו, ללכת רגיל עם הלבן, הכחול הזה, יש בו ספק אם זה אמיתי או לא. אדם הולך עם, לא הלך עם לבן, ואחד לא הלך עם כחול. מי יותר יענש? תכלת זה עיקר המצווה. ראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. אבל תכלת זה היה יקר, להביא חילזון מהים, לתפוס, לפצוע אותו בצורה מיוחדת, ולקחת את הדם שלו ולשמור עליו ולצבוע איתו, זה מלאכה קשה. זה עולה יקר גם כן, אחרי כל המלאכות האלה וכל הפעולות, דייגים ירדו למעמקי המים ויתפסו כאלה חילזונות כאלה, אז זה יקר, חילזון כאלה. אז אדם לא יענש, יגיד לא, לא היה לי כסף. מה זה לא היה לך כסף? לשפץ את הבית, כן היה לך כסף? לקנות אוטו, כן היה לך? לנסוע לטיול, לנופש, כן היה לך? ולחוטים כחולים, לא היה לך כסף? נעזוב את זה בצד. אבל יש אחד שחוטי לבן, חוטי לבן אפשר להשיג בזול. גם את זה הוא לא, גם זה הוא לא עשה. על זה יענש יותר, למה? אנחנו רואים שסך הכל זה חוט לבן. אבל יענש על זה, למה? כי זה היה דבר קל. למה זלזלת? מלא הכחול, אתה יכול, גם תיענש על זה שלא שמת חוט כחול. אם יש להשיג, אם יש כשר, ויש, ימצא בעזרת השם מהר, וכול הרבנים יגידו שזה בסדר, אני אלך עם זה. אבל גם על זה אם אדם לא ישים, יענש. אבל יש לו תירוץ, העונש ייחלש. למה? מותי זה עולה כסף, לא היה לי כסף, היה קשה לי להוציא את הכסף מהכיס. אבל לבן, מה היה לך קשה להוציא כסף? שקל אחד, שני שקלים, מה היה לך קשה? זה נקרא, יש עוונות ויש עוונות. אז אומר הרמב״ם כאן, שאיך עושים את כל הדברים האלה? שאז אדם מסתכל, שאם בא לעשות מצווה אחת, כל האדם צריך לראות את כל העולם כאילו מחצה על מחצה. מה אני עכשיו כרגע? תגידו לי, מה אני? אני כרגע, איך אני צריך להסתכל על עצמי? חצי חצי. אני לא יודע כמה, אבל כנראה שזה חצי חצי. אז אם אני חצי חצי, אז מה נשאר לי לעשות להיות זכאי? נעשה עוד מצווה אחת. נעשה עוד מצווה אחת. עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לקו זכות. כל העולם כולו היה חצי חצי. והיה לך ניסיון לעשות מצווה, לא לעשות, והתגברת ועשית. עכשיו מה יהיה? עכשיו כל העולם כולו בזכותך. וגם אתה הכרעת את עצמך לקו זכות ואת כל העולם. לא רק זה שאתה הכרעת את כל העולם, מה הכוונה? כותב הבריסקר רב, רב חיים, אני חושב זה רבי יושע בר, אבא של הרב חיים מבריסק, הוא כותב שאדם עושה מצווה, הוא משפיע כזה שפע, אוויר, מפזר חיידקים טובים בכל האזור, בכל העולם, ועל פי הקבלה, בפרט אלה שהם משורש נשמתו, ואז נגיד נתן צדקה, שקל, הוא מעורר עכשיו בעולם, שכל האנשים בעולם יבוא להם איזו מחשבה טובה לתת צדקה, לעזור וכו'. אם הם יעשו מצווה, כל העולם יהיה עוד יותר זכות לעולם, הכל נזקף לזכותו של אותו אחד. אתה עושה משהו, אתה עומד בניסיון, עכשיו כרגע יש לך ניסיון, אחותי יש לך כרגע ניסיון. קשה לך, קשה לך.
תדע לך ותדעי לך שאם אתם מתגברים עכשיו ברגע הזה, אתם מחרים את עצמכם לקו זכות ואת כל העולם, משפיעים על כל העולם. אם אתה תחליט לשים כיסוי ראש עכשיו, אישה גברת נכבדה, אחותי היקרה, אז פתאום כל הנשים בעולם שאמורות ללכת עם כיסוי ראש ולא הולכות, יבוא להם מחשבה, וחלקם מתגברו גם כן וגם ישימו. הזכות הזאת של הצניעות למי תהיה? לך, שבזכותך זה היה. אתה היה לך קשה ללכת לתפילה, קשה ללכת לשיעור תורה, קשה לניח תפילין. התגברת ועשית את זה, אתה גורם עכשיו להרבה אנשים בעולם, גם כן שילכו לשיעור תורה, ילכו לתפילה, יניחו תפילין וכו'. נמצא אדם, מכריע את עצמו, ואת כל העולם כולו לקו זכות. וזהו שנאמר, זהו שנאמר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום. נכון, משה בן מדבר לכל ישראל, אבל אומר בלשון יחיד, תדע לך, הברכה אם תהיה לך, עליך ועל משפחתך ועל כל העולם, וראה בלשון יחיד, זה תלוי בך, תלוי בך, אתה הבודד ואת הבודדת. נדע, תדעו לכם שהכל תלוי בכם, זה תלוי בי, כל אחד יאמר בשבילי, הכל העולם תלוי בי. אני עכשיו יכול להכריע את העולם לקו זכות, אני אתגבר ואני אעשה. לכן כתוב ראה, אנוכי נותן לפניכם. נכון, לפני כולם, אבל בשון יחיד, שתדע שהכל העולם תלוי בך ותלוי בך, אחי היקר ואחותי היקרה. חס ושלום, אם אדם לא עומד בניסיון, שידע שהכללה שבאה לעולם זה הכל בזכות, בגלל בן אדם אחד שלא יכל לעמוד בניסיון, הוא צריך להתגבר על זה. נכון שיש תשובה, אבל לפעמים תראו בספרים הקדושים מה כתוב, מה כותב רבי חיים ויטל, לדוגמה בשער ההקדמות, בפתיחה שם, בהקדמה, כותב שכל הצרות שבאות לעולם, ככה הוא מסביק שם, זה על פי הסוד שם, כן? אבל רק כמה דברים על פי הפשט, מה שרואים שם, שיש הרבה תלמידי חכמים שם, הוא כותב כך, שהם יכולים לעסוק בסוד, הגיעו כבר לרמה שיכולים ללמוד קבלה ולא לומדים, אז הם מביאים חורבן לעולם, מביאים מלחמות, בצורת, אנשים מתים מרעב, וחיילים מתים, ותאונות, והמחלות, הכל, זה יכול להיות בגלל סיבה כזאת. תראו מה כותב רבי חיים ביהודה פתאיה, בספרו בית לחם יהודה, יש שם הקדמה, למה הוא יש שם לחבר? הוא כותב שם שברגע בעיר רק היו שני גדולי עולם שעסקו בקבלה והם החזיקו את העיר, שמרו עליה. מי אומר הבן איש חי, הבן יוסף חיים, זכותו תגן עלינו, אמן, אנחנו נמצאים בבית כנסת על שמו, ובארון, ובשמעון אגסי, גם כן, בא למחבר בני אהרון, על שער הגלגולים, שניים שעסקו בקבלה, למדו פשט, ודאי, בן איש חי היה בכל פשט, רמז, דרס, סוד, אבל היא עסק בקבלה בפרט, והגן על העולם כולו, הגן על בגדד. וכותב לה זה, כשבן איש חי נפטר, התחילו הצרות. כשנפטר משמעון אגסי, אז התחילו עוד יותר ועוד יותר צרות וצרות, אלה אומר, בגלל שלא עסקו בקבלה, חכמים היו צריכים לעסוק, לא כמובן כל מיני אנשים חילונים, או כל מיני אנשים שלא ראויים, אבל היו גדולי עולם שהיו צריכים לעסוק ולא עסקו מלוא כוחם. כותב, בגלל זה באו התגייסו בחורים ומתו, והסכר נפרץ, והמים עלו וטבעו משפחות ואיבדו בתיהם. כל זה בגלל בן אדם אחד שהיה יכול לעסוק במשהו שהוא היה צריך לעסוק ולא עשה. כך גם כן, זה מה שכתוב בפרשה, זה מה שאנחנו צריכים לראות, רבותיי, נתחזק בעד עמנו, שנדע שהכל תלוי בנו, לא יגיד מי אני, מה אני לא חשוב, כמו שאמרה מסילת ישרים, יגיד לבן אדם, מי אני ספון, אני אבקיע לבית על החורבן, בית המקדש, אני אתפלל על הגאולות, שיבואו כל עשרת השבטים, שכל העם ישראל יחזור מהגולגולה, ותהיה גאולה וקיבוץ גלויות, בניין בית המקדש, משיח צדקנו, תחיית המתים, אני, מי אני? אני בן אדם פשוט. לא, הרמב״ם כותב, כל בן אדם מכריע את עצמו ואת העולם כולו. בואו נעשה עוד מצווה אחת, עוד שיעור תורה אחד, עוד כיסוי ראש, עוד טהרה, עוד חינוך ילדים, עוד זוגיות טובה, ונזכה בעזרת השם להכריע את עצמנו ואת העולם כולו לקו זכות. כל טוב ושלום שלום.
מוזמן להקדיש חדרי לימוד לעילוי נשמת יקיריכם או להצלחה בחיים במספר הטלפון 08-8656-884 ולזכה לביאת משיח צדקנו ולגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן.